שלום, פרשת ניצבים, דברים פרק למד, מופיעה פרשייה שלפחות לדעת הרמב"ן היא פרשיית התשובה. הרמב"ן מסביר שכל הפסוקים ושבת עד השם אלוקיך, כל הפסוקים שמתוארים שם, זה בעצם מצוות התשובה של כל יהודי בכל דור. בהמשך הפרק נאמר, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך, לא נפלאתי ממך ולא רחוקיי, לא בשמיים, לא מעבר לים. ועל זה כותב הרמב"ן, שהפסוקים האלה מדברים על מצוות התשובה. והתורה באה לומר שהתשובה היא לא נפלאת ולא רחוקה, כי קרוב אליך הדבר מאוד, ופיך בבך לעשותו. אדם יכול לחשוב שהתיקון שלו והתשובה שלו, היכולת שלו ליצור כל מיני תהליכים ולהתחדש בחיים שלו ולתקן ולשנות, תלוי בכל מיני גורמים חיצוניים. אם רק הייתי נמצא בהקשר אחר, אם רק הייתי גר במקום אחר, אם רק הייתי מוצא איזושהי חברותה, הייתי מוצא בית מדרש, הייתי מוצא רב, הייתי מוצא כל מיני דברים, אז היה לי יותר אפשרויות להגיע למצב של תיקון. אבל במקום שבו אני נמצא, אז קשה לי מאוד. והפסוק בא לחנך אותנו, למד אותנו, להסתכל על הדברים בצורה אחרת. איפה שאתה נמצא, איך שאתה, במקום שאתה, בתנאים שבהם אתה חי, שם אפשר לתקן. מהמקום הזה אפשר לתקן. הכל תלוי בפיך ובכך לעשותו, הכל תלוי בך, הכל תלוי ברצון שלך. מעין מה שהגמרא מספר במסכת עבודה זר על רבי אלעזר בן דורדיה, שהוא חשב בהתחלה שאולי השמיים יבקשו רחמים, אולי הערים יבקשו רחמים, אולי מישהו אחר, אולי איזשהו גורם אחר יוכל לעזור לי, שדרכו אני אצליח להגיע למצב של תיקון. אבל בסוף הוא הבין שזה לא ככה. אין הדבר תלוי אלא בי. התיקון, התשובה, זה לא תלוי בשום דבר חיצוני, אלא רק בי כאן ועכשיו, בהחלטה שלי, במקום שבו אני נמצא, שאני רוצה לשנות ולהתחדש. כי קרוב אליך הדבר מאוד, ופי רבך לעשותו. יהי רצון שנזכה בשנה הזאת, לקראת הימים הנוראים וביום עלינו לטובה, לתקן ולהתקדם ולהתחדש במשהו, כל אחד ואחד במקומו. שבת שלום ושנה טובה.